נוסחאות ויאטה המפורסמות נקראות על שם מתמטיקאי צרפתי בשם פרנסואה וייט, שנולד בשנת 1540. ויאטה היה בעצם שמו הלטיני, פרנסיסקוס ויאטה. פרנסואה וייט היה עורך דין במקצועו, ועסק במתמטיקה יותר כתחביב, בשעות הלילה, בימי חופש. הוא שירת כיועץ לשני מלכים של צרפת באותה תקופה, אנרי השלישי ואנרי הרביעי, המלך הראשון לשושלת בית בורבון המפורסמת, ששלטה לימים בחלקים ניכרים מאירופה. וייטה בשירות המלך היה בין היתר מפענח צפנים, באותה תקופה היו מלחמות דת באירופה, בין הקתולים לבין הפרוטסטנטים, היה מפענח את הצפנים של הקתולים. וייטה, וייט, תרם לעוד ענפים של המתמטיקה, בין היתר לטריגונומטריה ולפתרון כל מיני משוואות, ואפילו היה מהחלוצים של שימוש באותיות לציון נעלמים באלגברה, דבר שהיום מובן מאליו בעיני.